אני מתעסקת בתכנון שיבה, כלומר כן. בכל מיני קבוצות והתארגנויות שמעבר לתמיכה בשיבה, אנחנו מתעסקות במימוש השיבה. יש שם מלא אתגרים פוליטיים, קהילתיים, לשוניים, שפתיים, אבל ברגע שמתחילים להתעסק איתם, אז אני גיליתי מאוד בקלות שהאתגרים האלה הם אתגרים, אנחנו יכולות לעמוד בהם. נגיד, אחד מהאתגרים שהרבה אנשים מעלים זה איך אפשר ממש את השיבה באופן שלא יפגע ביהודים או שהם לא ייאלצו להתפנות מהבתים שלהם. אני לא זוכרת את האחוז המדויק, 80% ומשהו מהקרקעות שעליהם היו הכפרים שמהם גורשו רוב הפלסטינים ב-48 או סביב 48, הם לא מיושבות. כלומר, זה 80% ומשהו זה קרקעות שיש פארקים של קקל עליהם, שיש אדמות חקלאיות. ושיש שטחים ציבוריים פתוחים. עכשיו, אני לא אומרת, סבבה, אדמות חקלאיות זה לא חשוב, אבל אני אומרת, זה יותר פשוט, זה לא בדיוק לגרש אנשים מהבתים שלהם. כן. והמקרים של שאר ה-20 או 20 ומשהו אחוז, זה ערים, חיפה, יפה, טבריה. ובמקומות האלה, שנגיד של הערים שתיאר, אתם מוצאים לזה פתרונות? כן, כן, בהחלט. אז עשינו, למשל, היה לנו קבוצת תכנון של שיבה למרחב של יפה, יפו. ויש מלא פתרונות. אפשר לבנות שכונות חדשות באזורים לא מיושבים. אפשר לבנות לגובה. מה זה אזורים לא מיושבים? לצורך העניין, צ'ארלס קלור. כן, יש לך דוגמה לעוד אתגרים שעלו? כן, יש אולי עוד שני דברים שאני חושבת עליהם. דבר ראשון, מעבר לפתרונות הבנייה, יש את העניין של הקהילה. אנשים שהיו בשני צדדים של איזשהו סכסוך, ועכשיו נקלעים לסיטואציה שהם שכנים באותה שכונה. כן, אז איך מתמודדים באמת עם הדבר הזה? קבוצות של פיוס וריפוי, שמנחים אותם אנשי מקצוע, אנשות מקצוע מתחום הפסיכולוגיה, מתחום הנפש, שמתעסקות באיחוי הקהילה. גם העניין של השפות למשל. כן. אז אנחנו חושבות שצריך להיות קורסים בקהילה, מעבר ללימוד בבית ספר של שתי השפות מאותו גיל, באותה רמה. החזון הוא שהחברה היא תהיה דו-לשונית. היה את האתגר הכלכלי שדיברנו עליו. אם עכשיו יישובו פליטים מעזה או ממחנות פליטים בגדה, אז גם יש את העניין של איזשהו מעמד סוציו-אקונומי. פערים כלכליים. פערים כלכליים מאוד חריפים אפילו. זה תוצאה של ניצול, של מגיעים פליטים ככוח עבודה מאוד זול. התייחסתם לזה? באמת, נקודה מאוד מאתגרת. אני יכולה לשתף בהתלבטות, כלומר, כי לא לכל יש לנו פתרון. אני פליט ממנשיה או מסלמה. הייתי חקלאי, והיה לי, לא יודעת, 10 דונם של אדמה. כן. 10 דונם באבן גבירול היום, זה שווה, זה יקר בטירוף, כלומר, אז מה עושים עם האיש הזה? ומה עם האנשים שעבדו אצלו בשדה? תחזיר את המצב להיות כמו אז, מי שהיה בעל נכסים, בעל ממון, בעל אדמות, יהיה גם עכשיו בעל אדמות, ומי שלא היה, לא הצלחנו לפתור הכל. כלומר, זה צריך הרבה מוחות, הרבה זמן. אם אנשים שומעים אותנו עכשיו, אנשים מכלל הציבור, אומרים, טוב, זה כל כך מורכב, אז למה? זה הכל, ברמה המוסרית, הפוליטית, הרגשית, בחוק הבינלאומי, תהיה שיבה. אנחנו צריכות להתחיל להתכונן לזה. אני רוצה להתחיל לבנות ארגז כלים לי, עבורי ועבור החברה האזרחית, היהודים שישארו פה, הפלסטינים שישארו פה, והפלסטינים שישובו לפה, אני רוצה שכבר יהיה לנו עם מה לעבוד, שכשתקרה השיבה, זה לא ינחת על החברה שלנו משום מקום.